שלט שעוד רגע יראה לנו אותו בטלפון. תראה, תראה, תראה אותו, תראה אותו, תראה אותו לגופרו. זה השלט? זה השלט. עכשיו בוא נלך לשלט. בוא נלך, נמצא אותו. אהבת את המצלמה הזו? מטורף. מה זה הדבר הזה? מצלמה של טלפון, זה פשוט. זה מאוד פשוט, זה מצלמה של טלפון. כמו שטלפון צריך להיות. כן, כמו כל נוקיה. זה לא נוקיה, זה סמסונג. כמו כל סמסונג, סליחה. בואנה, כמה אנחנו הולכים, מה זה? אתה רוצה לראות את השלט, לא? לא נראה, תן לך כפול מהבאה, ישרוך. כן, מסתבר. יש לו זום אופטי גם, יש שם חלקים זזים, מראה שזזה. היא תופסת חלקים אחרים בהדשה. יש פה איזה סיני, יש לו חניה. לא רואה את השלט. איפה ראית אותו? על הבניין הגבוה הזה. הלבן. אני כן רואה אותו. אני לא. מעל העמוד, יש עמוד שמחזיק את הבניין. לא, זה על הקיר אמור להיות. כן, מעל העמוד, על הקיר. אתה עוד רגע תראה, אני רואה אותו. איפה? עוד רגע, עוד רגע, חכה. נחצה את הכביש, נעמוד ליד הבניין. ותראה, יש לנו פה עוד בית קפה פתוח. פתאום הכל פתוח. נחצה את הכביש ימין. תחצה אותו ישר בעצם. אני לא רואה את השלט. אני אראה לך אותו. אני לא רואה. כן, קח ימינה. לעבור את האופניים בלי להסתכל. 25. בכל אופן, אמרתי לך בלי להסתכל. וזה לא השלט. הוא אמור להיות למעלה. הם ירדו כנראה, הנה. ננסה עוד פעם עם משהו אחר. הלו. רגע, אבל זה כאן, זה הבניין, לא? תרדי איפה שאת עכשיו, שלחי לי מקום, יאללה. לא, תרדי למטה, תשלחי לי מיקום, נגיע אלייך. רגע, אני רוצה לשלם שם. ביי ביי. אני רוצה לראות את השלט. אני יודע, אנחנו נמצא שלט אחר. בסדר? אז זה היה אמור להיות...